היי, וברוכים הבאים ל-TBR שלי לפברואר. בפברואר אני מתכננת כרגיל לקרוא כמה שיותר ספרים. אני בשוונג שאני קוראת בערך ספר ביום. חודש שעבר קראתי 25 ספרים. אני לא יודעת כמה זה יקרה החודש, הכל תלוי גם במצב העבודה שלי. אני כרגע, למי שלא יודע, אני מקרקעת מתחילה. אני מאוד מתחילה בקטע שאני משיגה אולי לקוח 2 בחודש, אבל הייתי עובד בגן, ועשיתי את הטעות הנוראית של לעזוב את הגן כדי לתת 100% בקרקועים, ואז הגעתי למצב שאני לא מוצאת לקוחות. אז הלוואי מהחודש שזה יקרה. אני כן מחפשת עבודה בכזה חצי משרה כדי שאני אוכל לשלב, ואמן וזה יצליח. בינתיים אני עושה סושיאל מדיה להוצאת ספרים קטנה, שאני לא אגיד את שמה כי אני מעדיפה להפריד, ואני עושה לקטורה, שזה בעצם אומר שאני קוראת ספרים באנגלית, או לפני שהם יוצאים או אחרי שהם יוצאים, ואני מייעצת להוצאה האם כדאי להם להוציא אותם, ובנוסף כותרת להם תקציר של הספר. לא תקציר של זה מה שקורה בהתחלה הספר, אלא לג'יט כל מה שקורה בספר פחות או יותר, לפחות הדברים הגדולים. anyway, אז זה מה שאני נותנת לו דגש לקרוא חודש. אני מקווה לקרוא את כל הספרים האלה, ופלוס עוד, אני לא יודעת מה יקרה. הראשון זה House of Flame and Shadow, House of Flame and Shadow. זה הספר השלישי בסדרת House of Earth and Blood של סארה ג'יי מאס. אני קיבלתי אותו באודיו לפני יומיים, והעותק הפיזי שלי מווטרסטון בדרך לארץ, בתקווה שהוא יגיע עד סוף החודש. הבא בתור זה בספר הספר השני של אמילי ויילדר, קוראים לזה Map of the Otherland. ממש אהבתי את הספר הראשון של אמילי ויילדר, אני ממש מקווה שאני אוהבת את השני, אני לא יודעת. הבא בתור זה The Invigious. זה ספר של מי שכתבה את House of... שכחתי את השם שלו. אני אשים כריכות, קיצר. אני אשים כריכה, שזה אחד מהספרות מתח אני ממש אוהבת. ואני ממש... אמרתי מתח? פנטזיה אפלה, לא מתח. קיצר, אני ממש מקווה לקרוא אותו. אני צריכה עדיין להשיג אותו, בין אם אני אקנה אותו מבלקוויל, ואז מצב שאני לא אקרא אותו חודש, בין אם אני אשיג אותו איכשהו באודיו, או אני אקנה אותו דיגיטלי. אני פשוט רוצה לקרוא אותו, איכשהו. הבא בתור זה Empire of the Damned, שזה המשך של Empire of the Vampire, שאפשר לראות אותו ממש כאן. בזהב, אני לא יודעת הרבה על הספר הזה. אני יודעת שספר הראשון, obviously, זה ערפדים, מאוד אפל, והם מאוד שמנים. זה ספרים של כאילו 1000 עמודים. הבא בתור זה Everybody on this train is a suspect. זה ספר מתח, כזה close space, למצוא רוצחים. משווים אותו לאוריינט אקספרס, אבל בזמננו. וזה כל מה שאני צריכה לדעת. הבא בתור זה Feybound, זה ספר פנטזיה שמדברים שהוא כאילו the next fourth ring, רק פיי. ועד כמה שאני כל פעם אומרת, אוי, נמאס לי מספרי פיי, אני חושבת פשוט פה זה שונה. אני חושבת שהבת היא פיי ולא בן, ושזה כאילו יותר בוגר, זה מאוד אורוטי. נעבור קצת לספרים בעברית. הספר הראשון זה ממש לא שידוך משמיים, קיבלתי אותו לסקירה בתחילת השבוע, ואני מתה לקרוא אותו. אני ממש אהבתי את הראשון, למרות שהיה שם רגעים של what the fuck, אבל עדיין. ואותו זה מגנוליה ספארקס, קניתי אותו בשבוע הספר, ועדיין לא קראתי אותו. אז בשבוע הספר קניתי אותו? לא. קניתי אותו בירידים של ההוצאות שהיו בסוכות לפני המלחמה. שקרתי. באותו זה נשקת פלדה שקיבלתי ליום הולדת, זה ספר סטימפאנק של אלמה, ואני ממש רוצה לקרוא אותו. הוא ראשון בסדרה, אני חושבת שאני צריכה לצאת השנה. והבא בתור זה ספר יום הדין. את ספר יום הדין אני כבר התחלתי, אני בעמוד 150, אני פשוט רוצה לסיים אותו. הוא מאוד מהיר בכתיבה שלו, אבל בגלל שהקשבתי לכל כך הרבה אודיו בזמן האחרון, היכולת לקריאה הפיזית שלי מאוד הצטמצמה, ואני הרבה פעמים קוראת קצת, ואז מפסיקה, וקוראת קצת ומפסיקה, אז אני רוצה ממש לתת... כאילו כן אני מקשיבה הרבה לאודיו, אבל כן לתת פעם דגש לספרים פיזיים. הבא בתור זה The Coworkers, זה ספר מתח שיש לי בליבי, שעוד מעט ההולד שלי נגמר עליו, ואני רוצה לקרוא אותו כי הוא נראה מעניין.
This Spells Love, גם כן, ספר מכשפות, יש לי אותו בליבי, אני לא אתרבה עליו, הכריכה שלו פשוט מהממת. בבתור זה קובנט, זה הספר השלישי בסדרה של כמיהה, שאני פשוט נראה לי קוראת אחד בחודש. יש לי את כולם באודיו, בבלק פריידיי היה סייל, אז קניתי אותם. ורול אוף וולף. חודש שעבר קראתי את King of Scars, רול אוף וולף זה ההמשך שלו, ואני פשוט צריכה לדעת מה קורה. וזהו. אז זה העמוד שעשיתי גם ביומן. ואני מאוד מאוד מקווה להגיע לכל הדברים האלה. ואני אעדכן אתכם. אם אתם עוקבים אחריי באינסטגרם, אתם תראו המלצות פלוס סיכומי חודש וסיכומי יום כזה. אני מעלה כל יום בסטורי מה סיימתי. אז אתם תראו את זה. אם אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם, חבל. האינסטגרם שלי יהיה לינק דאון בלואו עם הגודרידס שלי, כי גם שם אני כן אגיד שמסמלת ספרים שקראתי ללקטורה. anyway, ביי.